הפטרת מחר חודש. ויאמר לו יהונתן, מחר חודש ונפקדת, כי ייפקד מושבך, ושילשת תרד מאוד, ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה, וישבת אצל האבן האזל. ואני שלושת החיצים צידה אורי לשלח לי למטרה, והנה אשלח את הנער, לך מצא את החיצים עם אמור, אומר לנער, הנה החיצים ממך והנה, כחנו ובואה, כי שלום לך, ואין דבר חי אדוני. ואם כה אומר לעלם, הנה החיצים ממך והלאה, לך, כי שילחך אדוני. והדבר אשר דיברנו אני ואתה, הנה אדוני, ביני ובינך עד עולם. ויסתר דוד בשדה, ויהי החודש, וישב המלך אל הלחם לאכול. וישב המלך על מושבו כפעם בפעם אל מושב הקיר. ויקום יהונתן, וישב אבנר מצד שאול, ויפקד מקום דוד. ולא דיבר שאול מאומה ביום ההוא, כי אמר מקרה הוא, בלתי טהור הוא, כי לא טהור. ויהי ממחרת החודש השני, ויפקד מקום דוד. ויאמר שאול אל יהונתן בנו, מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום אל הלחם? ויען יהונתן את שאול, נשאול נשאל דוד, מעמדי עד בית לחם? ויאמר שלחני נא, כי זבח משפחה לנו בעיר, והוא ציווה לי אחי, ועתה אם מצאתי חן בעיניך, אם אל תנה ואראה את אחי, על כן לא בא אל שולחן המלך. ויחרף שאול ביהונתן, ויאמר לו בן נעבת המרדות, הלא ידעתי כי בוחרת לבן ישי לבושתך ולבושת ערבת אמך, כי כל הימים אשר בן ישי חי על האדמה לא תיכון אתה ומלכותך. ועתה שלח וקח אותו אליי, כי בן מוות הוא. ויען יהונתן את שאול אביו, ויאמר אליו, למה יומת מעשה? ויתל שאול את החנית עליו להקותו, וידע יהונתן כי חלה היא מעם אביו להמית את דוד. ויקום יהונתן מעם השולחן בחורי אף, ולא אכל ביום החודש השני לחם, כי נעצב אל דוד, כי החלימו אביו. ויהי בבוקר, ויצא יהונתן השדה למועד דוד, ונער קטון עמו, ויאמר לנערו, רוץ
מצנע את החיצים אשר אנוכי מורה. הנער רץ והוא ירה החצי להעבירו, ויבוא הנער עד מקום החצי אשר ירה יהונתן, ויקרא יהונתן אחרי הנער ויאמר, הלו החצי ממך והלאה. ויקרא יהונתן אחרי הנער, מהרה חושה אל תעמוד, וילקט נער יהונתן את החיצים, ויבוא אל אדוניו, והנער לא ידע מאומה, אך יהונתן ודוד ידעו את הדבר. ויתן יהונתן את כליו אל הנער אשר לו, ויאמר לו, לך הווה העיר. הנער בא, ודוד קם מאצל הנגב, ויפול לאפיו ארצה, וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו, עד דוד הגדיל. ויאמר יהונתן לדוד, לך לשלום אשר נשבענו שננו אנחנו בשם אדוני לאמור, אדוני יהיה בני ובניך ובן זרעי ובן זרעך עד עולם. קהלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.